ניווט לפי סיפור דרך עם תוכנת תונב. תוך 50 מטר פנו שמאלה. לעבור לתצוגה של תלת ממד ולראות את המפה בתלת ממד, לעשות זום, לשנות את נקודת המבט התלת ממדית, מפת צילום אוויר יחד עם מפה טופוגרפית והוראות ניווט. יש לנו כאן את מסלול הטיול, הוא מסורטט באדום. המסלול בנוי מאלפי נקודות, אבל יש נקודות מיוחדות שניתן לראות אותן כאן, שהן נקודות סיפור דרך. הנקודות האלה מאפשרות לנו התמצאות קלה בניווט. נפעיל עכשיו אנימציה של המסלול. אני לוחץ קליק ימני, אפעל כאן, ועכשיו ניתן לראות אותנו רצים על גבי המסלול. ניתן לראות את הוראות הניווט. המשך ישר דרומה בדאבל, זה בעצם הוראת ניווט של נקודת סיפור הדרך הבאה, שהיא כאן. פה יש לנו את המרחק שלנו, המרחק האמיתי, לא בקו אווירי, אלא המרחק בהנחה שנמשיך על גבי המסלול. זה המרחק עד נקודת הסיפור הדרך הבאה, 500 מטר כרגע. פה אפשר לראות את הטיפוס שנשאר לנו עד הנקודה הבאה. מרחק לסיום המסלול, סך הכל באחוזים המסלול שעשינו עד עכשיו, ותוך כדי הניווט אפשר לראות גם נתונים נוספים. אני לוחץ פה על הכפתור הזה, אז אפשר לראות כרגע אותנו על גרף גבהים במסלול כולו. אנחנו כרגע כאן נראה עוד נתונים. הזמן שעברנו מתחילת המסלול, המרחק שעברנו, הטיפוס המצטבר שעשינו, ונתונים נוספים. אפשר להחליט מה רואים.